האש בזמן המגעים להסדרה. גבר כבן 30 מנהריה נהרג הבוקר מפגיעת רקטה במטח הכבד ששוגר לצפון. זהו ההרוג הרביעי בתוך חודש בעיר. במקביל צהל תוקף בעומק לבנון ובדחיה. האם ישראל וחיזבאללה בדרך להפסקת אש? הבוקר צפויה סדרת פגישות בין השליח האמריקאי עמוס הוכשטיין לראש הממשלה, שר הביטחון והשר דרמר. המטרה להאיץ את המגעים. לפי העיתון הלבנוני אל אכבר המזוהה עם חיזבאללה, הארגון דורש נסיגה מוחלטת של כוחות צהל מלבנון אל גבולות השישה באוקטובר. לקראת הקראת כתב האישום בפרשת המסמכים המסווגים, מאות מפגינים מחוץ לכותלי בית המשפט המחוזי בתל אביב, בדרישה לשחרורם המיידי של אלי פלדשטיין ונגד המודיעין, החשודים בפרשה. במקום שרים וחברי קואליציה ובני משפחות העצורים. מיד הפרטים. שלום לכם וצהריים טובים. אנחנו כאן בזירה המרכזית עם כל ההתפתחויות של היום הזה. המסע ומתן להפסקת אש בלבנון, תוך כדי ירי בלתי פוסק של חיזבאללה. אבל הדרמה של הדקות האחרונות מגיעה מבית הדין הפלילי בהאג, שהודיע על הוצאת צווי מעצר נגד ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון לשעבר גלנט. יש לכך משמעויות מרחיקות לכת. מיד נהיה עם כל התגובות לכך. שלום לאפרת אביבי. שלום. שלום ליובל שגב. יובל, מה אנחנו יודעים ולמה עכשיו? כן, זה כאמור אירוע מהדקות האחרונות, אירוע חמור, צווי מעצר בינלאומיים לראש הממשלה נתניהו ולשר הביטחון לשעבר גלנט, על פשעים נגד האנושות ופשעי מלחמה, לא פחות כך מגדיר בית הדין בהאג. צווי מעצר כאלה צריך להגיד בדרך כלל מוגדרים סודיים, זאת אומרת הרבה מהחשש כאן בארץ היה שאנחנו לא נדע שהצווים האלה הוצאו עד שנתניהו או גלנט יגיעו לאחת המדינות, בעיקר מדינות אירופיות כמובן, ש כפופות ומכבדות את החלטות בית הדין, אלא שבית הדין כותב, אנחנו מחליטים להפוך את הצו מעצר הסודי הזה לפומבי, בגלל שאנחנו רואים שהמעשים האלה, הפשעים האלה נמשכים, כך לשון ההודעה שיוצאת משם בדקות האחרונות, אומרים שלתפיסתם, למרות מערכת המשפט הישראלית, הדברים האלה נמצאים בסמכותו של בית הדין, וכמו שאמרת, המשמעויות הן רחבות, מדינות כמו ארצות הברית לצורך העניין לא כפופות אמנם מבחינתן לבית הדין, ולכן לשם יוכלו להמשיך לטוס, אבל הרבה מאוד מדינות אירופיות זה כבר יהפוך לבעיה אמיתית עבור ראש הממשלה ועבור שר הביטחון לשעבר, אבל הדבר בסוף העיקרי, נתניהו וגלנט התמודדו, הם אנשים מבוגרים, בעלי אמצעים, בעלי קשרים, החשש הגדול הוא בסוף שזה ירד לדרגים יותר נמוכים, ומדובר כאן גם, זה בתוך קצינים, ה חיילים, הבוקר זה, גם זה מדובר אנחנו בתוך הנוסח. הפשעים כתוב, בוצעו בצוותא עם אנשים נוספים, לא כתוב מהם. האם מדובר רק על דרג מקבלי ההחלטות, או שמא זה ירד גם לקצינים בצבא לצורך העניין? דבר שצריך להדאיג מאוד כן, את כולם. כן, והבוקר אנחנו שומעים, לא ברור עוד, לא ברורים הפרטים, ששרת המשפטים לשעבר איילת שקד סורבה להיכנס לאוסטרליה, גם זה באיזשהו הקשר, גם לעבודה שלה כשרה בממשלת ישראל. כביכול, לפי ההודעה שוב שהיא מפרסמת גם כן בדקות האחרונות, היא אומרת שזה בגלל ההתנגדות הפומבית שלה למדינה פלסטינית. האוסטרלים הוציאו איזושהי התנגדות, איסור להשתמש במונח From the River to the Sea, מהים מהנהר לים. כזה משפט שכביכול שולל את הנוכחות היהודית כמובן. אז היא אומרת, זה סוג של ניסיון שלהם לאזן, לעשות איזשהו איזון קדוש מטופש שכזה בין כן, ההתנגדות אבל זה בהחלט ההתנגדות איזה הטוטלית לעצם היותם כן של יהודים פה. אבל הדיווח הזה מבית הדין הפלילי בהאג הוא באמת גם אירוע חסר תקדים, וגם בגלל שהוא חסר תקדים, אנחנו לא יודעים מה ההשלכות שלו, מעולם מדינת ישראל לא התמודדה עם אירוע שכזה. וצריך להגיד, היו הרבה מאוד דיונים בשבועות בחודשים האחרונים אצל ראש הממשלה נתניהו, אצל שר המשפטים לוין, היה חשש אמיתי מהדבר הזה, ניסו למצוא כל מיני פתרונות, היועמ"ש התאמרה, צריך להקים, אני זוכר אתכם חזרה לאירוע הזה, ועדת חקירה ממלכתית, לא יודעת כמה זה היה מסייע. הם ניסו למצוא כל מיני פתרונות מסביב, הציעו לה בשלב מסוים שתחקור אותם ישירות, שתפתח נגדם חקירות פליליות כאן בארץ, גם זה לא קרה, והנה אנחנו מגיעים לאירוע כל כך חריג. אז אפרת, את על התגובות. ברגע שיהיו תגובות, רק נציין שבית הדין הפלילי בהאג הוציא גם צו מעצר נגד מוחמד אף.
בגלל שאין אישור רשמי למותו, כן, אז יכול להיות בוא נחפש את מוחמד דף. לעשות כן. השוואה כן, מגוחכת. זה כמובן, כן, אינו בר השוואה, גם בגלל הסטטוס שהוא נמצא בו כרגע. אירוע אחר שמתרחש ממש עכשיו, קורה בתוך ומחוץ לבית המשפט המחוזי בתל אביב, שם מתגודדים אלפים כדי לתמוך בדובר ראש הממשלה לשעבר אלי פלדשטיין, וגם נגד המילואים שהדליף לו את המסמך. לא ברור עדיין מתי תהיה הקראת כתב האישום, יש דיווחים על כך שהעניין הזה מתעכב כי לא סגורים על הסעיפים של כתב האישום, זה היה אמור להיות ב-10 בבוקר וזה מתאחר ומתאחר ומתאחר. הנה התמונות מחוץ לבית המשפט, לשם הגיעו גם שרים, חברי כנסת ובני משפחה. הנה דברים שאמר קודם לכן השר עמיחי שיקלי. יש פה עוול שזועק לשמי שמיים. יש פה את אחד המקרים היותר קשים, היותר מחרידים, היותר מזעזעים, ניצול סמכות חוקית למטרות שהן מטרות פסולות, פוליטיזציה מוחלטת של מערכת משפטית מופרעת ומופקרת. ולכן אני קורא לשופטים, שיפעילו שכל ישר, וצדק. אנחנו רואים את העוול, ואני בא ואומר, יש מקום לבדוק, ומי שלא פעל כשורה, יש מקום לתת את הדין. אבל הדברים צריכים לעשות בשוויון, שוויון בפני החוק, ולא בצורה הזו. טוב, אז יש את האירוע הזה ויש מנגד, זה הכל הרי מתפצל בימינו למחנות, את אירוע ירי הזיקוקים, פצצות התאורה או לא ברור מה, אל ביתו הפרטי של ראש הממשלה בקיסריה בסוף השבוע האחרון. שם נעצרו שלושה, אחד מהם הוא קצין בדרגת תת-אלוף, וגם שם השב"כ מעורב בחקירה, וזה מעורר איזושהי תסיסה גם בצד השני, כן ראו עורכי דין, לא ראו עורכי דין, הכל פה מתערבב. עדיין לא הוגשו כתבי אישום, אני מניחה באמת, ש... באמת, השלב מוקדם יותר של החקירה. צריך להגיד באופן כללי, אני חושב שצריך להיות פה איזשהו סטנדרט אחיד. אם חושבים שלא ראוי לעצור יהודים על מעשים שאינם ברף החמור של הענישה, לעצור בידי שב"כ ולמנוע מפגש מעורכי דין, זה רלוונטי גם לפלדשטיין וגם לפעילי המחאה. ומי שמתנגד לזה צריך גם להתנגד לזה, וכל המשחק הזה של הוואטאבאוטיזם שאנחנו מאוד מתרגלים אליו בשיח הציבורי הישראלי, הוא כבר בלתי נסבל קצת. כן, הוא גם מגיע לצבא, ואז עושים כל מיני השוואות. הסיפור פה באמת זכויות של נחקרים, למה הם לא רואים עורכי דין? גם העצורים בפרשת קיסריה וגם עצורי פרשת המסמכים, לא ברור לי. ומנגד, מי שאת יודעת, מבטיחים בדרך כלל פוליטיקה אחרת, ואנחנו יודעים להציב את הגבולות וכו', כשזה מגיע כנראה לפעילים, בטח בכירים לשעבר בצהל, ורלוונטיים למפלגות של אותם מעמדים, אז גם כאן כבר פתאום מתחילים לגונן בדברים שפחות אהבו לשמוע לצורך העניין מסערי ליכוד בהקשר של פלדשטיין. דברים שאומר היום... כן, אז בוא נראה, תביא, אני אלייך אפרת עם הדברים שאומר יאיר גולן, איפה הוא אומר את זה? כן, אז יאיר גולן מדבר ברשת ב', ושם הוא בעצם מסרב לכנות את הזריקה של פצצות התאורה לביתו של ראש הממשלה נתניהו כאלימות. אלימות, הוא קורא לזה מעשה קונדס, בוא נראה את הדברים. כן. עניינית לפרשיית הזיקוקים, זה לא יותר מאשר ספין תקשורתי מלשכת ראש הממשלה או ממשפחת ראש הממשלה. למה ספין? האדם בעצמו לא אדם, מה ספין? לא היה פה שום סיכון לראש הממשלה. לא סיכון, לא צריך להיות סיכון. גם כשלקחו את הסמל מהאוטו של רבין זה לא היה מסוכן. וזה הכריד אותנו, זה לא סיכון. לא. למה אתה מזלזל במעשה כל, של אלימות? כל, טוב, אז לא עושים לו את החיים קלים, שמענו את רינה מצליח, אבל הוא לא מוכן לראות בזה מה זה. גם בהקשר הזה, עם כל הביקורת שמאוד אוהבים להשמיע על התקשורת הישראלית, הרב גוניות שלה וכו', אני חושב שבכל הקשור להתייחסות לאלי פלדשטיין מצד אחד, ולתנאים האובר חמורים שלו,
ומנגד בכל ההתייחסות לרמת החומרה של המעשה הזה. אני חושב שאנחנו רואים כמעט מכל הקשת העיתונאית... כמעט. רוב מוחלט שיודע להגיד זה מוגזם, זה חציית גבול, גם כאן וגם שם. כן, נפרט, אבל אומר, יש לנו את הדברים שאומר ראש השב"כ בעניין הזה, והוא מתייחס לזה בחומרה. נכון. אז ראש השב"כ פרסם הודעה כבר לפני מספר ימים, שבה הוא אמר כי מדובר באירוע חמור מאוד שרחוק מלהיות איזושהי מחאה לגיטימית, ולא משנה איך ינסו להציג את זה. מבחינתו הוא אומר ששב"כ מחויב מתוקף הייעוד שלו לפי החוק להגנה מקסימלית על סמלי השלטון של מדינת ישראל, והמקרה הזה יטופל במלוא החומרה. אוקיי. צריך לומר, ראש ממשלה הוא סמל שלטון. נכון, אז יש דברים שאנחנו תכף נראה שאומר הנשיא הרצוג, והוא גם מנסה גם ללכת בין הטיפות, לעשות איזושהי השוואה, אומר את הדברים שהם נכונים, וגם סופג אחר כך ביקורת. בואו נשמע. מה קורה לנו לעזאזל? זה הגיוני? לא סבלנו מספיק. לא הבנו שזה פוגע בביטחון המדינה. לא הבנו שככה מפרקים מדינה. האלימות הפיזית והמילולית כלפי היועצת המשפטית לממשלה, כלפי ראש השב"כ, כלפי הרמטכ"ל, כלפי ראש הממשלה, היא פשוט מחרידה. האשמות בבגידה, איומים בהדחה, התרת דם, זה טירוף מוחלט. מה זה? זה שיגעון שחייבים לעצור אותו. יש מי שמקריבים את עצמם למען המדינה ומשלמים בחייהם יום-יום, ויש מי שמחריבים את המדינה, ואני מתחייב שאני אלחם בהם בכל כוחי. טוב, זה עוד בעצם איזה אמירת הזהרה של הנשיא הרצוג, לא בפעם הראשונה, הוא נסה לעשות איזושהי השוואה, גם בין הסתה נגד ראש הממשלה למיארה, והוא חוטף ביקורת משני הצדדים, שני הצדדים לא מוכנים לקבל את ההשוואה הזאת, שמאל וימין, ואפרט... יש כבר תגובות ראשונות עליו. כן, אז תגובה ראשונה יוצא דווקא מיושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד, שאומר שהוא מגנה את החלטת בית הדין בהאג. ישראל מגנה על חייה מול ארגוני טרור שתקפו, רצחו ואנסו את אזרחינו. צווי המעצר האלה, כך הוא מגדיר אותם, פרס לטרור. טוב, אז תגובה ראשונה של ראש האופוזיציה, וההנחה היא שכולם בעצם... יגיבו באותו אופן. אנחנו תכף ראינו את זה אגב ונראה. גם עם ההתחלה כן. של הפרשה הזאת, כשחברי כנסת רבים גם מהאופוזיציה חתמו על מכתב שהיה נגד המהלך הזה של צווי מעצר לראש הממשלה. כן, ואנחנו באמת גם מחכים עכשיו לתגובה שתצא מלשכת ראש הממשלה בעניין הזה. אולי נחזור ונראה כמה תמונות מחוץ לבית המשפט, לבית משפט המחוזי בתל אביב. הנה התמונות משם, גם בני משפחה נמצאים במקום, ובאמת לא ברור למה הקראת כתב האישום מתעכבת. יובל, תעשה לנו סדר בפרשות השונות שגם אתה היית חשפת חלק מהן. כן. איפה אנחנו נמצאים? תראי, הפרשה הראשונה היא באמת הפרשה של פלדשטיין, זה האירוע שאנחנו סובבים מסביב היום. זה הגדול, בעצם. זה האירוע שהוא פשוט הכי מפותח, נקרא לזה כך. הן מבחינת ראיות, הן מבחינת התקדמות החקירה, הן מבחינת ההגעה לכתב אישום. האם בהמשך, כשנגיע פה לדיוני הוכחות ודברים כאלה, יוכלו לטעון, כפי שטוענת לשכת ראש הממשלה מההתחלה, לאכיפה בררנית ודברים כאלה, שזה כן דברים שיכולים לסייע הרבה פעמים בקו הגנה משפטי, אני לא פוסל בכלל שנראה את הכיוון הזה מתקדם לשם. אבל זאת הפרשה הזאת, והיא רלוונטית כאמור לפלדשטיין ולקצינים והנגד בצהל, שעל פי החשד, על פי מה שיהפוך לאישום עוד מעט, העבירו לו את החומרים האלה, הוציאו אותם מהיחידה שלהם. ולהם צריך להגיד, יש איזה הסבר. הם אומרים, ראינו שזה לא מטפלים בזה, ורצינו להעביר את זה לראש הממשלה. רצינו אולי להציל את החטופים, ומצאנו את הצינור ללשכת ראש הממשלה. נכון, זה לא הופך את ההתנהלות שלהם לתקינה. לא, ברור, אבל יש כאילו איזה צידוק. יש פה, וזאת הייתה לצורך העניין גם הפנייה של הרבה מאוד מהחברים שלהם ליחידה אתמול במכתב שפורסם מטעמם, של זה משהו שהיה צריך להיות מטופל בדין הצבאי, שאפשר היה לטפל בו בדין הצבאי, לא להגיע לרמה של מעצרי שב"כ ושל דין פלילי וכדומה. שוב, לא מומחה לתחום הזה כדי להגיד, אבל אני חושב שאין ספק שההתנהלות פה של שב"כ הייתה אובר תקיפה מול האנשים האלה, שבסופו של דבר לא התכוונו. גם המעצר עצמו, כי ככל שחולפים הימים אנחנו נחשפים לאופן שבו הם נעצרו. לפחות לגבי הנגד, מוציאים אותו ב-5 בבוקר, מהמיטה שלו, יש לו בן תינוק. כן.
עם נשקים שלופים, ותיאור באמת קשה, ונשאלת השאלה למה, אולי זה חלק משיטת החקירה. ואני חושבת שכרגע סימן השאלה הגדול הוא על איזה סעיפי אישום תלך הפרקליטות, כי הכיוון הוא לפחות לפי מה שאנחנו שומעים בימים האחרונים. הפרקליטות מאוד רוצה להחמיר. גבוה, גבוה, גבוה. בעבירות ממשפחת הריגול החמור. כן, והמשטרה מנסה ככה לצמצם את האירוע ולתחום אותו יותר. זו התנגשות שקיימת גם אגב בפרשה השנייה, אם הזכרנו אותה. בפרשה שסובבת סביב השינויים באותו יום המבצעי בלשכת המזכיר הצבאי של ראש הממשלה, וכמובן הניסיונות להשיג גישה לכל מיני פרוטוקולים ומסמכים מתקופת בנט לפיד, כדי אולי לבנות איזשהו אליבי וכדומה. כן, אבל זה שלא נבלבל, זה שתי פרשיות שונות. כרגע אנחנו בפרשה הזאת, ובאמת סעיפי האישום שמזכירים מסירת ידיעה סודית, פעולה מתוך כוונה לפגוע בביטחון המדינה, זו עבירות, אלה עבירות מאוד מאוד חמורות. זהו, שזה לא ברור איך מוכיחים פה כוונה לפגוע בביטחון המדינה. והדבר האחרון בעצם קורה במוצאי שבת, האחרון שאנחנו בעצם חשופים אליו, קורה במוצאי שבת, בבית המשפט העליון, שם השופט אלרון מחליט לבטל את החלטת הערכאות הנמוכות, בית המשפט השלום והמחוזי, שהתירו בעצם את השחרור של גם הנגד וגם פלדשטיין, והוא מקבל איזשהו טלפון מראש היחידה בדרגת אלוף משנה, ומשאיר אותם במעצר, וגם סביב זה יש הרבה סימני שאלה, כדי לנסות להבין מה עומד מאחורי הדברים האלה, כמה זה חמור, כמה נעשו פה אולי פגיעות בזכויות האדם. אנחנו רוצים לומר שלום לעורך הדין אביגדור פלדמן. שלום לכם. מומחה למשפט פלילי וזכויות אדם, ובאמת אני חושבת אחד האנשים שהכי מבינים בתחום. אתה יכול לעשות רגע סדר בין בלי לדברים? לא הכל אנחנו יודעים, אבל אנחנו כן יודעים שלפחות במקרה של פלדשטיין והנגד הם לא ראו עורך דין במשך הרבה מאוד ימים. כן, אנחנו פה נמצאים בממלכה של השב"כ. רגע שהחקירה מוגדרת כביטחונית, היא עוברת לרשות השב"כ, והוא בעצם בעל הבית של החקירה. הוא חוקר, המשטרה אין לה קשר עם החשודים, הוא מחזיק אותם באגפי מעצר ייחודיים שלו, והוא יכול למנוע מהם פגישה עם עורך דין עד תקופה של 30 יום. הוא יכול גם להשתמש באמצעים מיוחדים, מה שנקרא. אמצעים לא נעימים, לא נוחים, פוגעניים, ולכן הכל נעשה בעצם כדי לנסות לחלץ הודעה מן החשוד. אז כשאתה אומר אמצעים לא נעימים, אני לא רוצה לעשות חליל השוואה, אתה הצגת את אמירם בן אוליאל בעירור בעליון, מי שהוא אשם ברצח משפחת דוואפשה, ושם אתה אמרת דברים מאוד חמורים, גם על שבעצם היה צריך לשחרר אותו. ואם לא היו משתמשים באמצעים המאוד מאוד ייחודיים האלה, אז לא הייתה הודעה. אז מה אפשר להסיק אולי על מה שאנחנו רואים כרגע? בהחלט. אני לא יודע עד כמה השתמשו לגביו באמצעים לגבי פלדשטיין, אבל זה דבר שהשבק עושה. הוא לוקח בחשבון שחלק מן ההודעות אולי ייפסל, אבל אז הוא עדיין מקבל הודעה טובה ושלמה, ורק אז מזמינים שוטר, שיגבה את ההודעה כאילו באופן פורמלי. לפי החוק, בעבירות כאלה צריך לצלם ולתעד אותם באודיו ובוידאו. השב"כ פטור מזה, לכן העברת הנחקרים לשב"כ מאוד מסייעת לקבל מהם הודעות. וכשזה הולך אחר כך הלאה וחוזר למשטרה ומגיע גם לבתי המשפט, אז מה, הדברים שנעשו בהתחלה, יהיה קשה מאוד להפוך אותם? כן, בתי המשפט הם מאוד, הייתי אומר, נינוחים כלפי השב"כ. אם ניקח באמת את המקרה של בן אוליאל, בן אוליאל נחקר באמצעים מיוחדים מאוד לא נעימים, מאוד בעייתיים. הוא מסר הודעה מיד לאחר האמצעים, בית המשפט פסל את ההודעה הזאת. אבל אז גם אחרי יומיים הוא מסר עוד הודעה, זהה פחות או יותר לראשונה. בית המשפט אמר, האמצעים הפסולים כבר לא השפיעו עליו וקיבל את ההודעה והורשע על פי הודעתו.
לכן הדברים האלה הם מאוד הם מורכבים ובעייתיים, והסמכויות שיש לשירות הביטחון הכללי בנושאים הללו הן מאוד מאוד מרחיקות לכת. אז בעצם מה שראינו במוצאי שבת בבית המשפט העליון, כשהשופט אלרון בעצם מבטל את החלטת הערכאות הנמוכות, אחרי שידוע כבר שהוא קיבל איזשהו טלפון מקצין בדרגת אלוף משנה, המפקד של הנגד, על מה זה מראה? אני לא יכול לנחש מה הטלפון ומה נאמר שם. בדרך כלל הטיעון הוא אומר שאם הוא ישוחרר, הוא, או שהוא יתייעץ עם מי שהוא יתייעץ, או שהוא ינקוט באיזושהי פעולה. אלה הדברים שבדרך כלל עשויים להשפיע על שופט, כמו שופט אלרון, באמת שהנטייה הטבעית שלו היא דווקא לשחרר, וגם מה שהוא אמר בדיון הזה. מה היה באותו פתק או טלפון מסתורי שהוא קיבל, אני לא יודע, אבל זה משהו שבאמת הביא אותו לחשוב שאין מקום כרגע לשחרר אותם. והעבירות שמתכוונים אולי להאשים אותם בהן, הן ממשפחת הריגול החמור, מסירת ידיעה סודית, פעולה מתוך כוונה לפגוע בביטחון המדינה. זה אומר שאנחנו הולכים לסאגה ארוכה, אולי של מעצר עד תום ההליכים גם, מה אתה מבין? מאוד מאוד ייתכן, מאוד מאוד. זה כל התחום הזה של עבירות הביטחון, יש שם עבירות כבדות מאוד, כבדות מבחינת האנישה, מבחינת המהות של הדבר, ומבחינת הדבר שצריך להוכיח. בעצם לא צריך להוכיח כמעט כלום. לא צריך להוכיח שהמסמך שהוא העביר הוא אכן מסמך שיש לו משמעות, שיש לו איזה תוכן. שהוא פוגע בביטחון המדינה, מספיק שהוא מוגדר כסודי ביותר, הוא מוצע באופן בלתי חוקי מתוך המערכת הצבאית, הוא מועבר החוצה, והנה יש לנו ריגול חמור, שהעונש המקסימלי עליו הוא 20 שנות מאסר. מטורף. את חושב שלמחאה בחוץ יש אפקט בימים כאלה? אפקט לאיזה כיוון? לא יודעת, זה משפיע על השופטים, זה משפיע על השבק, זה עוזר. זה שבעצם המשפחות יוצאות ומספרות אולי חלק מהסיפור. אני לא בטוח שזה משפיע על המשפט, אבל יש על הדעת. אני מניח שמה שהשבק חותר אליו, הוא לקבל שיתוף פעולה של הנחקר. זה בדרך כלל השיטה של השבק לעבור מהקטן אל הגדול, לקבל שיתוף פעולה, להניח לו, לחתום איתו הסכם עד מדינה או משהו בדומה, לנסות להתקדם הלאה אל מדרגות יותר גבוהות. כן. מילה שלך על המעצרים של אנשים שלפי החשד, כן, השליחו זיקוקים או גופי תאורה ל... הבית של נתניהו בקיסריה, גם שם השב"כ לוקח את החקירה, גם שם אנחנו רואים את אותו דפוס, אין, לא רואים עורכי דין, רק עבור כמה ימים. זה באמת מוזר. השב"כ שמטפל בפלדשטיין, זה ברור מאליו, מדובר במסמכים סודיים, מדובר באווירה של ריגול, ריגול חמור. מה לשב"כ ולמחאה שאין עימה שום פגיעה בביטחון המדינה, אין לי מושג. אני חושב שהדבר, העובדה שהשב"כ מטפל בזה היא פסולה מלכתחילה. זה עניין משטרתי, לא משמעותי, לא כבד במיוחד. יכול להיות שנעברה עבירה, לא עבירה חמורה במיוחד, ואין לשב"כ מה לעשות. יש לך השערה למה השב"כ נכנס לשם? כל אחד יכול לשער את ההשערות שלו. השב"כ מתרץ את ההתערבות שלו, שהנה הוא מגן על הדמוקרטיה, ואנשים הללו כאילו פוגעים בדמוקרטיה. זו אמירה מאוד בעייתית. בכלל להכניס שב"כ לחקירות מן הסוג הזה, שב"כ עם כל האמצעים שהחוק נתן לו, כי החוק ראה חוקר שב"כ, חוקר מרגל, חוקר מרגלים, חוקר מחבלים, חוקר אנשים שמסכנים את ביטחון המדינה. הוא לא היה נותן להם סמכויות מהסוג הזה, כדי להשתמש בהם כנגד מישהו שפועל, כן, זורק זיקוק, לא פוגע באף אחד, מתחרט על הדבר, מעשה של שטות, אבל זה לא עניינו של השב"כ. גם
בזירה אחרת, האג, אני לא יודעת אם התעדכנת, בית הדין הפלילי באג מוציא צווי מעצר נגד נתניהו וגלנט. זה מעביר אותנו פאזה, כי זה לא משהו שאנחנו מכירים, הוא לא קרה עד כה. זה עוד לא קרה מעולם. היו צווי מעצר שהוציאו מדינות, אבל בית הדין לגבינו לא הוציא צו מעצר. צעד בהחלט חמור, צעד שיכול לגרור אחריו סנקציות חשובות וחמורות. יש חוקים, למשל בארצות הברית, שאומרים שמי שבית הדין הבינלאומי לצדק קובע שהוא עובר עבירות של דיני המלחמה, אי אפשר לשלוח לו סיוע, לא סיוע בנשק, אפילו לא סיוע אחר. זהו צעד משמעותי ביותר. זה מדרון חלקלק, מעצרים של חיילים, קצינים? זה בהחלט מדרון חלקלק. אם עוצרים ראש... אני לא זוכר, אין לי בזיכרון, שום מקרה שבו נעצר ראש ממשלה על ידי בית הדין הבינלאומי, אלא באמת אם מדובר במדינות אולי במלחמות אזרחים וכיוצא בזה. צעד קיצוני ביותר. הרבה דברים לא ראינו בשנים האלה. עורך הדין אביגדור פלדמן, תודה רבה על השיחה הזאת. תודה לכם. נאמר עכשיו שלום לחברת הכנסת טטיאנה מזרסקי מיש עתיד. דבר מזל. התעדכנת באירועים האחרונים, מה את חושבת? על הצווים? כן. זה נורא. זה אירוע שלא היה לעולם, וזה צווים אישיים לראש הממשלה, לשר הביטחון, אני מגנה, גם יושב ראש המפלגה שלנו, הוציא הודעת גינוי, וזה פשוט נורא. במקום שהקהילה והציבור בינלאומי יוציא צווים נגד המחבלים והרוצחים, שתעדו את עצמם במצלמות וסמכו על רצח יהודים, הם מוציאים צווים נגד ראש הממשלה של המדינה שפשוט רוצה להגן על האזרחיה. כן, טוב, אנחנו, את נשארת איתנו, אנחנו פשוט רוצים לחזור לבית המשפט המחוזי בתל אביב, שם נמצא גם חבר הכנסת ניסים וטור מהליכוד. שלום. היי, שלום. טוב, אז אנחנו בכל המאומה של הבוקר הזה נוספה מאומה נוספת, חמורה אולי, לא פחות בטוח, וזה הצווי מעצר שמוציאים בהאג נגד נתניהו וגלנט. תגובה כן, שלך? זה הזוי, אבל לא פחות הזוי, שיושבים פה משפחות כואבות, ועל אישום, הבנתי שכתב שמוגש, על כוונה לפגוע בביטחון המדינה. כנראה מישהו פה הולך בכוונה לחסל... אתה כבר יודע מה יש בכתב האישום? זה הוקרא כבר? אני הייתי פורסם. מהתקשורת, כן. זה גם... לא, זה הכוונה. קוראים מהתקשורת. פוגעים בביטחון המדינה, בכוונה תחילה. איזה מין דבר זה, תגיד לי. האם זה ייתכן הדבר הזה? מישהו לא יודע מה הכוונות של סינואר, אם זה פוגע בביטחון המדינה? כן. היה פה הדלפות חמורות של אנשים בכירים יותר. ובחמורות יותר, שלא קשורות בכלל, זה לא קשור. הדלפות הקודמות פגרו בביטחון המדינה. לא, לא כאן, משהו... בטורי, נכנסת אל תוך בית המשפט? אני בתוך האולם. אתה בתוך האולם, מה קורה שם, תאר לנו? חכים לשופט שיכנס. אז זה לא הוקרא עוד כתב האישום, זה רק מהדיווחים בתקשורת. זה לא מגיע לתקשורת, כן? כן, אנחנו לא יודעים שאלה יהיו הסעיפים. שמדליפים כתב אישום בתקשורת, על זה אף אחד לא מדבר. שמדליפים דברים מאוד סודיים, כן? שאנחנו שומרים אותם כסוד כמוס בחוץ וביטחון, אלה יוצאים לתקשורת ואף אחד לא מדבר. דיברת עם בני המשפחה? כן. מה אתה שומע מהם? אלה מוחלט. קודם כל, את יודעת, אנשים מאוד כואבות וכולם, כן? אבל אנשים בוכות פה, וזה ממש כואב בסיפור הזה. לא ייתכן שככה יפלילו אדם, הפגיעה בביטחון המדינה, בכוונה תחילה. טוב, אבל בוא נסכים לפחות שנעשו עבירות, אתה יודע. לא נעשה שום עבירות. עשתה עבירה, אתה יודע, לקחת מסמך, גם אם המטרה היא, הוא חשב שהיא מטרה חשובה, הוא לא עבר בצינור המקובל, זה דבר אחד. במקרה של פלדשטיין, הוא גם עשה מזה... מה שמדליפים כל הזמן, זה בסדר? לא, אבל אי אפשר להגיד, זה בסדר, זה לא בסדר. לא הודלף פה סוד מדינה. מה שהודלף זה לבחירים בצהל, שנה שלמה כבר פגעו בלחימה. אז למה דווקא את החקירה הזאת מביאים אותה לכדי... אשתו של הנגד פה גם לידי, גם היא אומרת, כן, אותו דבר. מי לידך? אשתו של הנגד. אז אני יכולה לשוחח איתה? לא כדאי. למה? תשאל אותה, תשאל אותה, זה חשוב. וטורי, תשאל אותה. רוצה לדבר איתם? אנחנו מערוץ כנסת. תקשורת?
כן, כן, ערוץ כנסת. תשמעי, בסדר, הם סברו כבר מההתקפות עליהם על... לא, לא, אנחנו לא רוצים לתקוף, אני רק רוצה לשמוע את ה... ברור, אבל זה, אתם שומעים תקשורת, קבלים צמרמורות מהדבר הזה. עשו פה כמו עריות לבפנים, צילמו אותם. ממש, עלילות דם. כן. לבוא להאשים אותם על דבר שלא פוגע ביטחון המדינה, כן, הצנזור אישר את זה, הצנזורה אישרה את זה. הבנתי שאביטל, אביטל, זאת אביטל, נכון? זאת הדלפה. כן, אביטל, היא שומעת אותי? לא, היא לא שומעת. היא שוחחה עם בעלה? לא, לא נותנים. לא, היא שוחחה עם בעלה, היא שוחחה איתו ביומיים האחרונים, תשאל אותה. אני לא אשאל אותה, תקשיבי, הן מאוד כואבות, אני לא יכול להיכנס לה עכשיו ולשאול את השאלות של תקשורת, אוקיי? כן. טוב, לאן זה הולך? אתה חושב שהמחאה תשפיע? המחאה הולכת ותגדל, זה מה שיעיר את הימין לצאת לרחובות, כמו שאמרתי פה בחוץ, אנחנו נצא לרחובות, לא ניתן לדבר הזה לקרות, כן? מסמך שאושר על ידי הצנזורה, וממול יש... מה בעצם אתם דורשים? מה זה לא תיתנו לזה לקרות? זה קורה. חמורות מאוד של אנשים במערכת הביטחון, אף אחד לא חקר אותם. חבר הכנסת וטורי, אבל אני חייב עוד שאלה מאולפן. דווקא כי אמרנו פה שההתנהלות של שבק ושל הפרקליטות היא מוגזמת הקיצונית. איך זה מה שמוציא אתכם לרחובות ולא זה שהממשלה ממשיכה להזרים חמצן לחמאס? איך זה מוציא אתכם לרחובות ולא העובדה שאנחנו הולכים לחתום על הסכם כנראה מתרפס בצפון? איך זה מוציא אתכם לרחובות ולא הפטור מגיוס שממשיכים לתת פה? באמת, עם כמה שהדבר הזה חמור, זה מה שמוציא אותך לרחובות, חבר הכנסת וטורי, זה הכי חשוב במדינה. אתם רוצים שנצא להפגנות על הפלת הממשלה, לא. לא, לא על הפלת הממשלה, על מדיניות ימין שאתם הבטחתם לנו. מדיניות ימין, יש על מדיניות ימין, ימין על מלא, זה מה שאתה רואה. עכשיו אתה מדברית על הסכם בלבנון שלא קיים בכלל. על הסכם בלבנון שנמצא פה היום שליח ופוגש את ראש הממשלה כדי לסגור אותו. וסיוע הומניטרי שנכנס לעזה ומנשים את חמאס ביותר משנה. ועל אלי פלדשטיין שעצור. על זה אני מדבר כרגע, אני כואב פה, נמצא בבית המשפט, מה אתה מדבר איתי עכשיו? אתה בעצם, אתם מדברים עכשיו על מה? עלילת דם נגד הימין, נגד מי? ברור שהם מחפשים את ראש הממשלה, האנשים האלה התמימים לא עשו שום דבר. יש לכם משהו נגד השלטון, רוצים להפיל את השלטון, בואו אלינו. אוקיי. תודה רבה, תודה. טוב, חבר הכנסת וטורי בבית המשפט המחוזי בתל אביב, תודה רבה. לא הגבת על האג, אז כנראה שיש היררכיה בדברים האלה. ידעת מה, חברת הכנסת מזרסקי, יכול להיות, דיברנו גם קודם עם עורך הדין אביגדור פלדמן, ששבק פה, את יודעת, משתמש בכוח שלו בצורה לא מידתית, ולא חייב לעשות את המעצרים האלימים והאגרסיביים האלה. מה תפקידו של השבק? מה תפקידו של השבק? לשמור על ביטחון כללי של אזרחי מדינת ישראל. ואם אנחנו מגלים שבמשרד ראש הממשלה עובד בן אדם שבכלל לא קיבל אישור לעבוד ולעסוק בתפקיד, לא פותחים חקירת שבק. אז למה לא? גם זאת עבירה. אבל בכלל, עצם העובדה שבמשרד שמקבל החלטות בשביל כולנו, שיש שם עבירה ביטחונית, או חשד, אפילו חשד לעבירה ביטחונית, זה לא מחריד, זה צריך להחריד את כולנו. ולשאול שאלות, למה לא לתת מקום לשבק לחקור את זה כמו שצריך? מצליחה להבין במה הוא סיכן את ביטחון המדינה, אבל? מה יכול להוכיח פה? אם כתב אישום על פגיעה במדינה בכוונה, איך זה... תקשיבו, אני מאוד מאמינה שזה בן אדם מאוד איכותי ומשכיל, ועם רזומה מרשים, וניסיון של שנים, עבודה בדובר צהל. אבל משהו קרה, אני גם שואלת את עצמי, איך זה קרה שלפני כמה ימים מצאו חבל בתא שלו, ואחר כך אחר כך אמרו, זה לא חבל, זה כאילו עם החולצה שלו, אבל אותי, כל מה שסביב הפרשה הזאת, אותי זה מפריד. ואת יודעת מה, תראי, דיברנו עם עורך הדין פלדמן, והוא באמת, את יודעת, הוא מכיר את שיטות החקירה של שבק. ובמקרה, יש שתי חקירות ששבק מעורב בהן כרגע שאנחנו יודעים עליהן. זה החקירה הזאת, והחקירה השנייה של הירי הזיקוקים אל חצר הבית של ראש הממשלה נתניהו. גם שם מנעו מהעצורים לפגוש עורך דין. מה את חושבת על זה? זה גם חמור באופן הזה שאל תראו עורכי דין? זה חוקי לא לתת לאנשים שעצורים לא לפגוש את עורך דין. כשיש חוק שלא לתת... אז גם לפדר שלהם לא נתנו, למה שם זה בסדר ופה לא?
אז אני חושבת שצריך לתת, אבל משהו שקשור לביטחון המדינה... זה לא קשור לביטחון המדינה, פגיעה בראש ממשלה? קשור. אז אולי כן, זה מידתי, צריך לחקור אותם, והשב"כ חוקר אותם, אז כאילו למה הכל נהיה פוליטי? אני חושבת ששב"כ זה פוליטי. לא, אני אומרת, בתגובות שלכם, כל אתם מקלים ושם זה חמור. אני לא רק עדין. אני פחות מתמחה בזה, אני יודעת ש... ולא קיבלת, אני לא משוחחת אותך לפי המסרים כתובים, לא, אני משוחחת אותך, כי אני אישית את יאנה מזרסקי כחברת כנסת, ואני חושבת שצריך לתת זכות לאנשים לפגוש עורך דין, אבל אם יש חשד לביטחון המדינה, יש לי זרוק. אבל את מקבלת, שנייה רגע, תכף. צריך לפעול לפי החוק. את מקבלת את הדברים של אחרי השבעה באוקטובר, כל מה שאומרת מערכת הביטחון, זה קדש, ראה וקדש. תקשיבי, אנחנו אף פעם לא היינו בסיטואציה כזאת. זו מלחמה מתמשכת, וההתקפות על מדינת ישראל ממשיכות מבפנים ומבחוץ, ואנחנו צריכים להגן על המדינה שלנו. גם צה"ל וגם מול המשפט הבינלאומי, אנחנו צריכים להגן על עצמנו, כי אין לנו... אנחנו רוצים עכשיו לדבר על סאגת ועדת החקירה הממלכתית אפרת, לשכת ראש הממשלה יוצאת בכלל, או יוצא רעיון אחר, לא ועדת חקירה ממלכתית, אלא ועדת חקירה שיהיה בייצוג שווה לאופוזיציה ולקואליציה, היא פוליטית, אבל אולי יותר שוויונית. מה ההצעה אומרת? זהו, אז צריך קודם כל לומר שזה לא משהו שהוא מפתיע אף אחד. אנחנו כבר שומעים במשך החודשים האחרונים על ניסיונות למצוא חלופה לוועדת חקירה ממלכתית, כפי שאנחנו מכירים אותה. ועדה שהממשלה מחליטה על ההקמה שלה, ומי שממנה את החברים שלה זה נשיא בית המשפט העליון. הקואליציה ניסתה עד עכשיו למצוא איזה שהם פתרונות אחרים בשביל להתגבר על המשוכה הזאת, וכעת יש איזושהי הצעת חוק ניסוח כזה או אחר, שעוד לא ברור אם הוא הניסוח השלם והגמור, אבל לפי הצעת החוק, בהרכב הוועדה ישבו שני יושבי ראש של הוועדה, אחד מטעם הקואליציה והשני מטעם האופוזיציה. חברי הוועדה היו אנשי ביטחון או נבחרי ציבור בכירים לשעבר, ועל ההרכב של הוועדה יידרשו להצביע 80 חברי כנסת, בעצם בסוג של ניסיון לומר שהוועדה הזאת היא בעצם ועדה בהסכמת האופוזיציה והקואליציה. וסעיף נוסף וחשוב שצריך להתייחס אליו, זה הרעיון שלפיו לא תוקם ועדת חקירה ממלכתית, מלבד הוועדה הזאת. בעצם כן, ומייתר את... כן, זה מייתר את הסינריו הכי גרוע מבחינת... אז עכשיו אני אשאל אותך, בואי, למה זה כזה גרוע? אנחנו רואים... בעיקר בשנים האחרונות שיש לאולי חצי או פחות מהציבור, אין אמון במערכת המשפטית. וברור שכל דבר שיקרה, הסד אחד יגיד שזה ככה וזה אחרת. אז אם לוקחים ועדה והופכים אותה לסוג של שוויונית, אם יש לאופוזיציה גם ייצוג שווה, אז למה לא בעצם? ואז אולי יהיה אמון ציבורי לסיפור הזה. הטענה שאין אמון במערכת המשפטית, זה מול טענה שאין אמור במערכת הפוליטית. למה זה אמור להיות פוליטי? למה לא ממלכתי? מה הסיבה שזה לא ממלכתי? לפני שנתיים, אם אתם זוכרים פרשה עם פגסוס, עם התוכנה של מעקב וחדירה למחשבים וטלפונים, אז אותו נתניהו בדיוק לפני שנתיים טען שחייבים להקים ועדת חקירה ממלכתית, ולמה עכשיו צריך להיות פוליטי? גם עם ייצוג של אופוזיציה. כנראה יש הבדל בין ועדת חקירה... אבל פה הוא בא ואומר... אבל גם אז, אתם מנעתם להקים ועדת חקירה כזאת, והיו צריכים לחכות לחזרה שלהם בשלטון. תראי מה קורה עם הצוללות, שהקמתם ועדת חקירה ממלכתית לבחינת הצוללות, והאסון מרוע. הצוללות יותר. אין אנשים חלק גדול, לא מאמינים למה שקורה שם. אבל אם אנחנו רוצים לעשות את התיקון, שאלה, אני לא יודעת, אולי זה לא רעיון כזה גרוע? כולם יצביעו על זה 80 חברי כנסת, מפה ומשם, וזה ייתן אולי אני חושבת שמחפשים פשוט לברוח, ולמה לא לעמוד, אם יש משהו להסתיר, אז... וגם, אם הם מקימים... אגב, זה לא רק הדרג המדיני, יש פה דרג צבאי וביטחוני שיש... אז מה יהיה ייצוג? מי עכשיו ידון? מה יהיה ייצוג של אופוזיציה מול קואליציה, לפי מנדטים ולפי זה? כאילו, זה לא כמותי, כאילו, זה המון שאלות. לא, הם אומרים, חצי חצי. פשוט מנסים לברוח מהדרך ש...
יהיו שני יושבי ראש, אחד מהאופוזיציה, אחד מהקואליציה. אני חייבת להגיד, זה לא נשמע לי כזה רע בימים מטרפים אלה. אני חייבת לציין לגבי, קודם כל צריך להתייחס לשני סעיפים אחרים, דווקא לא, להקים איזושהי ועדה בהסכמה, אם באמת יצליחו להגיע להסכמה כזאת, יכול להיות שהיא מבורכת, אבל צריך להתייחס לשני סעיפים. האחד, העובדה שמבחינת ראש הממשלה נתניהו, הקמת ועדה כזאת סוגרת, מגבילה כל השקרה. לא יעשו שתי ועדות חקירה, זה ברור. הדבר השני זה הסכמה של 80 חברי כנסת, כשבעצם אפשר לראות שגם התהליך הזה יכול לקחת המון זמן, ואז כשיגידו למה הקואליציה לא מקימה ועדת חקירה, אז הקואליציה תצביע לאופוזיציה ותגיד, הנה, הם לא מסכימים. בהקשר של הצוללות, אני חייב להגיד שדווקא, אני חושב שהרבה אנשים הסתכלו אז על המסקנות האחרונות שיצאו ההמלצות, ואמרו, כן, הם נותנים עזרה חמורה גם לבוגי אלון, פעיל המחאה ממנרמלי הסרבנות הגדולים של השנתיים האחרונות, וגם לבנימין נתניהו. ויכול להיות שדווקא זה הוכחה שכן ועדות כאלה יכולות להיות ממלכתיות ואמינות, ויודעות לפגוע בשני הצדדים באופוזיציה. כן, אבל אנחנו בשנים שהאקלים הציבורי, אגב, לא רק במדינת ישראל, אנחנו רואים את זה גם בארצות הברית, ובסוף מה המטרה? לסמן איקס על אנשים מסוימים? לא, המטרה היא להשתפר ולהגיע לחקר האמת. להפיק מסקנות ושזה לא יקרה שוב. ואם זה לא קורה, אגב, ועדת וינוגרד, היא לא הייתה ועדת חקירה ממלכתית. אולמרט הצליח גם לחמוק מזה, לא בטוח שזה עזר לו. בסופו של דבר, דרג מדיני, המבחן שלו הוא בקלפי. האמון שלו הוא הולך לבחירות, ושם הוא מקבל או לא מקבל אמון. אבל הנקודה של האמון היא באמת מאוד מאוד חשובה, שחייבים, ואנחנו, אני חושבת, כולנו ביחד צריכים לפעול ולעבוד קשה כדי להחזיר את אמון הציבור, ואנחנו צריכים לשאוף לאחדות ולהיות ביחד, כי עכשיו אם כל העולם יהיה נגדנו, אם לא נהיה ביחד, מה מצפה לנו? כן, חברת הכנסת טטיאנה מזרסקי, יש עתיד, תודה רבה שבאת לכאן. וטוב, בעצם אנחנו עדיין לא מדווחים שהקראת כתב אישום החלה. זה באמת מייצר גם שאלות. אגב, בינתיים יש עוד תגובות במערכת הפוליטית, כן, לגבי צווי המעצר. גם יושב ראש המחנה הממלכתי בני גנץ מגנה את הצווים. החלטת בית הדין בהאג היא עיוורון מוסרי וחרפה היסטורית שלעולם לא תשכח. אותו דבר גם עם יושב ראש מפלגת ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, שאומר שבית הדין בהאג יש לו מוסר כפול, וזו הוכחה לצביעות של הקהילה הבינלאומית. וגם מגנה את זה יאיר גולן, יושב ראש מפלגת הדמוקרטים. הוא מפרסם שמדובר בהחלטה מבישה של בית הדין הבינלאומי בהאג. לישראל הייתה ותמיד תהיה הזכות להגן על עצמה מול אויבינו. ובינתיים אין עוד תגובת באמת לשכת ראש הממשלה. טרם יצא, אבל יש שרים ש... אבל ברור שזה אירוע משברי גם שם, והוא נוגע להרבה מאוד אנשים פה. תודה רבה אפרת אביבי, ותודה רבה יובל סגב. וכעת נאמר צהריים טובים לחברי הפאנל שלנו, עורך הדין עידי נגב, מנכ"ל התנועה לחופש המידע. עידי, כן. עידי. עידי נגב. ושלום ליהודה גליק, לשעבר חבר כנסת מטעם הליכוד. שלום, ושפע של הערת פנים, לך מזל ולכל הצופים. אז בואו נתחיל אולי מהתמונות שהראינו קודם, מבית המשפט המחוזי בתל אביב. גם מול הטענות עורך הדין נגב על כך שנעשו דברים שפגעו בזכויות הנחקרים בחקירה הזאת, הם לא ראו עורך דין, ואתה קצת מבין בזכויות אדם, מה אתה אומר? גם על זה אגב וגם על הפרשה השנייה שעוצרים אנשים שזורקים את הזיקוקים לבית של נתניהו בקיסריה, וגם הם לא רואים עורך דין. כן, נכון, וזה גם אותה יחידה במשטרה, להב 433, חוקרת את שניהם, גם את המפגינים וגם את העצור מלשכת ראש הממשלה. צריך להגיד שמניעת עורך דין זה סנקציה מאוד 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 קשה, וצריך להפעיל אותה במקרים באמת מאוד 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 חריגים. אני מאוד מקווה שהמקרה הזה והמקרים האלה מצדיקים את ה... יכול להיות אבל שבגלל שאנחנו רבים פה במדינה הזאת, ימין, שמאל, כן, ביבי, לא ביבי, גם זה איבדנו את הסנסורים?
אי אפשר לבוא ולהגיד את הדבר הפשוט הזה, לא, זה לא בסדר, וזה לא בסדר. למה אנשים לא רואים עורך דין? נכון, זה אחת מהבעיות בחברה הישראלית של כן ביבי, לא ביבי. וגם צריך להגיד שכל האירוע הזה של הלאום האחרון על מערכת המשפט, היועצת המשפטית לממשלה, שוב זה מגיע מאותם אינטרסים של החקירות שצריך לחקור אותם ולבדוק, כן. ומהעובדה של חוק הגיוס כמובן, והעניין שצריך לאכוף את החוק. כן, אז גליק, התייחסות קצרה שלך לסיפור הזה של שב"כ חוקר וב... יש פה בעיה קשה, אנחנו באמת לא כך צריכה להיות מדינה דמוקרטית, לא יכול להיות, וזה לא משנה מי, לא יכול להיות שאדם נעצר ולא יכול לראות עורך דין, אלא אם כן מקרה חריג שבחריג שיש חשש שהפגישה עם עורך דין תפגע בביטחון המדינה או משהו כזה. אין שום הצדקה, והמקרה פה עם פדרשטיין כבר באמת עבר כל גבול. אנחנו רואים שגם שופט העליון לא נשאר את זה. אבל אתם נשארים פה איתי, אני רוצה לפנות עכשיו לאביגדור קהלני, תת אלוף במילואים אביגדור קהלני, שלום. שלום לך מזל, את נראית אותו דבר כמו שראיתי אותך לפני 20 שנה. אל תסגיר מקורות, כן. גם אתה נראה אותו דבר. התייחסות שלך, אתה יודע מה, אם אתה כבר איתנו לחקירת שב"כ הזאת בשני האירועים גם. אני מסתכל על זה בחשדנות גדולה מאוד, אני לא יודע, כשאומרים שב"כ ואומרים חקירות ואומרים פרקליטות, אז כולנו נכנסים לחרדה. עברתי את הבית ספר הזה שנתיים וחצי בחיים שלי, שבנו לי תיקים ותיקים ותיקים. אני לא יודע, אם נפגעו, פגעו בביטחון עם ישראל, אז צריך לטפל בזה, כפי שמטפלים בזה. אבל בהדלפה כזו או אחרת, למי הוא עדיף, לראש הממשלה, מה? אני לא מבין מה קרה שם, אז אני לא יכול להתייחס לזה. אני מסתכל על זה בספקנות, אני מחכה, יש שופטים בירושלים, אמר בגין פעם, בואו נחכה שהשופטים יחליטו. כן, במקרה שלך זה עבד. בסופו של דבר זוכה. מקרה שלי, בנו לי תיקים, כמה תיקים, ולקח שנתיים וחצי מהחיים שלי. כן. חשוב להגיד שהנפה הייתה לעיתונאי זר, כמובן. כן. כל יום הוא, כן. כל יום בחייו של אדם, הוא הרבה. אני רוצה לשאול אותך עכשיו על מה שקורה בלבנון. מה אתה מצליח להבין משם, עם ההסדרה? אני אגיד לך, יש לי דעה מאוד ברורה בנושא הזה. קודם כל כואב לי על כל חייל שנופל שם. אנחנו צריכים להבין כמה דברים בנושא של לבנון. אני יוצא מנקודת הנחה שאחד, אני יודע לקרוא את המבט הכולל, וגם הייתי שם ב-82 עם האוגדה שלי, והגעתי עד לבירות. אז בואו נשאל את עצמנו שלוש שאלות. האם אפשר לחסל את החיזבאללה? לפי דעתי לא, כיוון שאם לחסל את החיזבאללה, זה 5 שנים של מלחמה שתהיה בלבנון. שאלה שנייה, האם לבנון מסוגלת להשתלט על חיזבאללה, והצבא שלהם יהיה מספיק חזק כדי לבלום אותו? גם לא. שאלה שלישית, האם איראן תפסיק לספק להם תחמושת ולהכווין אותם למלחמה נוספת נגדנו? ברור שזה מה שיקרה. לכן, בתנאים הקיימים צריכים להגיע למקסם. אנחנו מנצחים כרגע, צריך להבין, אנחנו מנצחים, ואנחנו לא צריכים כל הזמן להתקפל לכל מישהו ש... אז הפסקת אש עכשיו, בתנאים בעייתיים? אני לא הייתי רוצה הפסקת אש עכשיו, אני אומר עוד פעם, אני אגיד לך למה אני... כשעושים הפסקת אש, צריך שהטנקים והחי"ר יעמדו בנקודה שהמדינאים יכולים לנהל את המסע ומתן מתוך עוצמה וכוח. עכשיו, אנחנו נמצאים באמצע הדרך לליטני. מי שלא מבין את המקום ואת השטח, חייבים להגיע לליטני. עכשיו, כשמגיעים לליטני, עכשיו לא חייבים לכבוש את כל הכפרים. משם הולכים ברוורס. למה אני אומר ליטני? כיוון שברגע שההסדר יהיה כזה או אחר, אנחנו משאירים המון כפרים עם המון בונקרים, עם תת-קרקעים, עם המון תעלות, עם המון מנהרות שנמצאות שם בחלק העליון שלא הגענו אליו. ואם נגיע לליטני ונתחיל ללכת ברוורס לגלות ולפוצץ את כל הבונקרים הענקיים האלה, אנחנו נוכל להבטיח שיש שקט בגבול הלבנון, אנחנו יכולים להגיע למצב שבו הם לא יוכלו לראות עלינו שטוח מסלול. שטוח מסלול, הם יורים עכשיו בכינון ישיר לבית. לגבי התלול מסלול, הדבר הזה יותר מורכב, זה מעבר לליטני. זה יהיה משך, אבל כרגע... טוב, אנחנו גם פה לא... אנחנו מנסים...
ואנחנו מנסים כרגע, אנחנו בניצחון, מנצחים, אז תגרמו לכך שיהיה עוד 5 שנים, עוד 10 שנים, הסיבוב הביתה. כן, לדחות את הסיבוב הבא, כן. התייחסות קצרה שלך, בבקשה, לאירוע החמור אתמול והטרגי בלבנון, מותו מירי של חוליית חיזבאללה של זאב ארליך. אני לא יודע, אני מקשיב לחדשות, אני שומע שהם בודקים. אני לא מכיר מצב שבו מכניסים אזרחים לתוך שטח צבאי. אני לא מכיר מצב כזה. עכשיו כולם מסובכים עם כולם, מי נתן את האישור, ואומרים שיהיו עוד כמה כאלה שנכנסו. אז אם נכנסו עיתונאים בעבר, זה מטרה לספק ולהציג תמונת מצב נכונה לעם ישראל. האם זה לעשות חקר עתיקות? אני לא חושב שזה המקום. אבל כואב לי הלב, בסך הכל הוא איש טוב ואיש ציוני, רצה לגעת במקומות שזה מעניין אותו, ולהביא מידע לעם ישראל. אז זה כואב, זה מקרה טרגי מה שקרה כאן. אבל אם צריכים להכניס אזרחים בשביל זה, זה המדינה צריכה להחליט. הצבא צריך לאשר את הדבר הזה, ולא איזה קצין בכיר. זה מה שאני יכול לומר כרגע, אם, כן. לפי המידע שיש לי. אבל בסך הכל נהרג אדם, באמת אדם חשוב מאוד, אדם טוב מאוד, אדם שבאמת ציוני נלהב. טרגדיה. כואב הלב, כואב הלב. אבל כן, כן. אביגדור קהלני, תודה רבה על השיחה הזאת. תודה, מזל, בהצלחה. תודה. חוזרת אליכם עורך הדין עידאי נגב, מנכ"ל התנועה לחופש המידע, וחבר הכנסת לשעבר יהודה גליק. אז בואו נלך אחורה, דיברנו על מה שאנחנו רואים עכשיו שמתרחש מחוץ לבית המשפט המחוזי בתל אביב, ואני רוצה לשאול אתכם על המקרה האחרון. זה, מה זה? זה נראה כאילו הצבא פה באיזה, לא? פרטאץ' כזה. כן, זה מזכיר גם את הפאצ'ים, את הסיפור של הפאצ'ים של חיילים היה על המדים. וזה נכנס לעוד כל מיני בעצם ענייני משמעת מוזרים שקורים בצהל, שהמשמעת שם לא חזקה, בטח לא כמו בזמנו של קהלני, ובטוח שאצל קהלני באוגדה זה כנראה לא היה קורה. וצריך לשאול למה המשמעת כל כך התרופפה, אולי זה קשור לעניינים חברתיים, אולי זה קשור להתמשכות של המלחמה, מעל כבר שנה, לכישלון עם החטופים, לכישלון להגיע להסדר מדיני, לכישלון בכל כן. שהדברים קשורים. אז כותב רועי קונקל, הדובר לשעבר של לפיד, בציוץ בטוויטר, שהוא גם עושה מילואים, אבל בסוף הרעל הזה מנצח. אנשים נכנסים עם הפאוצ'ים, זה אנשים שמעל לשנה בלחימה. צריך לתת להם קצת את הדבר הזה, אבל פה נשמע לי שמישהו לוקח... קודם כל קשה לי מאוד לדבר על הפרשה הזאת. קודם אתה כל, מכיר... ז'אבו, מורה שלי, חבר שלי... שותף בעבודה שנים, ואדם שאני מעריך ומעריץ כמורה דרך, הוא היה מורה, טיילתי איתו, סיירתי איתו, רואה אותו, מכיר את משפחתו, מכיר את הבת שלו שהייתה בית לידי, וז'אבו הוא איש שכל כולו טוב, ואני משוכנע שאם לא היה קורה מה שקרה, הוא היה חוזר או אם היה מידע ארכיאולוגי, או אם היה... מתברר שהוא סייע באיזשהו אופן, אז הוא היה מקבל גם צלש. עכשיו יש מזה מקרים של צלש טלש, כמו שאומרים, ואני מניח שהצבא יחקור, ילמד, יפיק לקחים. אזרח, כן, נכנס. תראה, דובר צהל לוקח עיתונאים, לא פעם ולא פעמיים לתוך השטח. קבל אישור, אלוף פיקוד, וכל לא היה. כן, על האירוע הזה לא היה צפוי שיש שם מחבלים, וזה אירוע שהפתיע. וגם כשדובר צהל לוקח אזרחים או חיילים לכל מיני מקומות, אנשים נהרגים. אגב, נהרג גם סמל גור קהתי, גם יחד איתו שיפתח אותו. ומזל, אנחנו פנינו אגב לפני חודשיים לצבא, וביקשנו את הנהלים שמכניסים אזרחים ועיתונאים. אגב, גם דניאלה וייס נכנסה לעזה. ולא אין? לא קיבלנו שום דבר. עכשיו, השאלה היא, יכול להיות שאין נהלים. מי אותה הכניס לעזה? יודעים? לא אומרים. לא אומרים. קיבלנו גם, ביקשנו גם לדעת. עכשיו, יכול להיות, אין נהלים. כל מחת, רחת, לא יודע מה עושה מה שהוא רוצה בשטח, שזה חמור מאוד. ודבר שני, אם יש נהלים, היה פה גם הפרה יכול להיות. יש פה עניין מאוד מורכב שהצבא חייב... כן, זה בדיקת מצח שהיא צריכה להתקיים. זה לא סותר את העובדה
יש לנו, אני רוצה לנצל את הזמן שנשאר לנו לדבר קצת על היועצת המשפטית לממשלה, גלי בהרב מיארה. היא עומדת באמת בראש, במוקד, סליחה, של מתקפה מאוד קשה, וכמו שאמרנו קודם, כל דבר שמאל ימין, ביבי לא ביבי. אנחנו רואים גם אתמול בכל העמודים הראשונים בעיתונים המרכזיים, הנה נוכל לראות את זה, מודעה ממומנת שהיא עולה המון כסף של פורום העסקים במדינת ישראל ונותנת לה רוח גבית. מה אתה חושב על זה, עורך הדין נגב? זה כאילו, זה מערבב אותה, זה פוגע בה, לא? מערבב אותה פוליטית. נכון, אני חושב שזה כספים שיכולו ללכת לעמותות שפועלות לדמוקרטיה ולשלטון איכותי וחופשי ושקוף, אבל כן צריך להגיד שהמתקפות עכשיו, על החודשיים האחרונות, הן היו מתקפות חמורות מאוד, וצריך להבין למה הם הגיעו. הרי אנחנו שנתיים עם הממשלה הזאת, והיועצת המשפטית לממשלה כבר היא 3 שנים אולי כמעט בתפקיד. מאיפה זה מגיע? זה מגיע ממקום שבו יש חוק גיוס שלא נאכף כבר למעלה משנה, שבו שצריך לאכוף. אתם רוצים, תחוקקו חוק חדש, אתם לא רוצים, צריך לאכוף, ומישהו צריך לעמוד על זה שיש חוק. הרי אי אפשר להזיז כל פעם את החוקים באופן שרירותי. דבר שני, מאיפה זה מגיע, האינטרס השני? כל החקירה של לשכת ראש הממשלה וכל הפרשות שיש שם. אז כמובן שעכשיו הגיעו גם הקולות לפטר אותה והסתה והדברים החמורים. אז צריך להבין גם את האינטרסים שעכשיו פונים אל היועצת המשפטית לממשלה. אני חולק לחלוטין על מה שאמר פה עידאי. אני חושב שמה שאנחנו רואים היום בארצות הברית, טראמפ נכנס וכל המערכת מתחלפת. אני שירתי בממשלה. וכשהממשלה העבירה תוכנית ההתנתקות, שמתי את המפתחות, אמרתי, אני לא יכול לשרת את הממשלה הזאת, התפטרתי מתפקידי. אני פה, באולם הזה, איתך, אמרתי פעם אחר פעם, הרבה לפני כל הפרשיות, פשע שהגברת בערב לא מרימה, לא התפטרה. מהיום הראשון היא לא מסוגלת, פעם אחר פעם אחר פעם, לייצג את הממשלה בבית המשפט. פעם אחר פעם היא מתנגדת למדיניות, היא לא מאפשרת למדינה... אבל אולי שומרת. היא לא שומרת, היא לא שומרת. יש עורכי דין, והמשפט הוא לא פיזיקה. הוא לא מדע מדויק, ולכן אם עורך דין אחר יכול לייצג את הממשלה, אז תתכבד, אם היא לא מסוגלת לייצג את מדיניות הממשלה, וזה לא קשור לפרשיות, זה קשור לפעם אחר פעם אחר פעם, שהיא הולכת ראש בראש נגד הממשלה. עכשיו היא גם הפסידה פעם אחת בבית משפט, כשהיא אמרה שבחירת נציב שירות המדינה, מה שנעשה עד היום, זה ספק אם זה בכלל חוקי, וזרקו אותה מכל המדרגות. אוקיי, נקודה. כל הכבוד, אני צריך לומר את זה בצורה הכי ברורה. אם היה לה יושר ציבורי, היא הייתה צריכה להתפטר. זה שהיא לא מתפטרת, היא אחראית על הפילוג שקורה היום בעם, היא אחראית על זה. אוקיי, לכן כל החלטה שלה נחשדת מיד שלא לתת. אז עורך הדין נגב, קודם כל, חבר הכנסת גליק הוא אביר איכות שלטון, צריך להגיד, יש לו זכויות רבות, אבל צריך להבדיל, יש משטר נשיאותי ויש משטר פרלמנטרי, אנחנו במשטר פרלמנטרי, הממשלה היא נבחרת מהכנסת, היועצת המשפטית לממשלה מייצגת את האינטרס הציבורי. עכשיו, אי אפשר, כל עורך דין של הממשלה לא יכול לאשר משהו שהוא לא חוקי, הוא לא יכול לאשר משהו שהוא בניגוד חמור לחוק, ולכן היא חייבת להציג את העמדה הציבורית. אבל אם יש אפשרות לפרש את החוק כך או כך, והיא לא מסוגלת לפרש ככה, ויש עורכי דין בכירים שמסוגלים, אז אם היא לא יכולה, אז תתכבד ותלך. איזה עורכי דין בכירים? איזה עורכי דין בכירים? סליחה, לא היה עורך דין בכיר אחד שיכל להגיד משהו שונה ממנה, בכיר אחד. סליחה, עורך דין יוסי פוקס, הוא מזכיר הממשלה. הוא לא נחשב בכיר כי הוא לא בצד הנכון של המפה הפוליטית. אז רגע, יוסי פוקס היה, יוסי פוקס הגיש עתירה נגד ממשלת אריאל שרון, שהוציא אותו לנבצרות. מצוין, מצוין. הוא הגיש נגד אולמרט. אז יפה. הוא הגיש עתירות על סבירות. אז אתה רואה בכל משפט. אז מה קורה? שנייה רגע. שיש צד אחד, כשהוא לא נמצא, יוסי פוקס, שהוא לא נמצא, אז הוא מגיש עתירות על סבירות. אבל יש, ואחר כך הוא רוצה... בכל בית משפט יש סניגור ויש קטגור. וזה התפקיד. זה התפקיד. אני רוצה לשאול אתכם, להוציא לנבצרות את נתניהו? צריך לבדוק את ההסדר ניגוד העניינים. ההסדר ניגוד העניינים בבג"ץ 11-0 קבע שראש הממשלה, בנימין נתניהו, מחויב להסדר ניגוד עניינים מאוד כולל שהוא קיבל על עצמו. הוא קיבל על עצמו, הוא הפר אותו. עכשיו, אם ראש הממשלה מתערב, אם הוא מתערב בעניינים משפטיים, אם הוא מתערב במי שאוכפת את הדין עליו ואחראית על המשפט שלו, והוא רוצה לשנות... אז הוא לא יכול לפטר אותה. ואם הוא רוצה להביא עורך דין אחר, הוא לא יכול לפטר אותה. הוא לא יכול. בסדר, אנחנו באיזה ניקום. ראש הממשלה לא יכול. אגב, זה לא משטר נשיאותי, זה לא עובד ככה. יש פה יועצת משפטית לממשלה, היא אוכפת את הדין. אגב, אני רואה הרבה מאוד מקרים, כי אני מתעסק בזה גם ביום-יום, שבו לצערי היא מגנה על מדיניות ממשלה שהיא בעייתית, שהיא לא חוקית, שהיא חרפה.
ולדעתי, היועץ המשפטי לממשלה לא מספיק. היא לא מספיק עומדת לממשלה לא לעשות דברים, לא עוצרת אותם. תגובה קצרה שלך. אני אומר דברים, מכיוון שאנחנו בתקופה מאוד קשה, מאוד מפולגת בעם. אני חושב שגם אם... אבל היא התפקיד של לשמור על שלטון החוק, לא על הפיום בעם. אבל עוד פעם, המשפט הוא לא מדע מדויק, ואני רוצה לומר את הדברים האלה בצורה מאוד ברורה. אני חושב שזה לא הזמן לא לעסוק בדברים שמפלגים, ולכן אני חושב שאם הגברת מיארה יכולה לזוז הצידה ולפנות את המקום, זה יותר טוב. אני לא בעד. לא שראש הממשלה יצא לנבצרות, ולא שיפטרו את... כנראה ששני הדברים האלה לא יפטרו. האמת היא שאז אנחנו מסכימים. אז... מסכים על הרבה מאוד דברים שנאמרו פה. רק שאני חושב שהיא הייתה, אם עלה יושב ציבורי, היא הייתה צריכה להיפטר. הפוך, הוא צריך להתפטר, כי הוא מנהל משפט פלילי. בסדר. אגב, היה מאוד טוב. אם היינו נוהגים, כמו שעכשיו, שהיה שבוע שעבר, וזה באמת לא נשיאותי. אנחנו חייבים להתפרד. אז משפט אחרון. אם החבר'ה המושבעים שהאשים את טראמפ במשפטו, אמר שהוא מוכן לבטל את כתב האישום. יש מציאות שראש ממשלה צריך לתפקד. עורך הדין עידאי נגב, מנכ"ל התנועה לחופש המידע. אנחנו חייבים לסיים, היה פאנל מעולה, הבאתם את העמדות שלכם. חבר הכנסת לשעבר יהודה גליק, מהליכוד, תודה גם לך, שיהיה לכם סוף שבוע רגוע ולכולנו. אמן, אמן, בשורות טובות לכולם. זהו, סיימנו, תודה שצפיתם בנו. אחרינו החדשות עם יעקב ואילון, אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא. להתראות.